מה הם חיים? לכאורה, התשובה פשוטה. אני במטבח או בך, ואני אומר לעצמי, זה חי. כבני אדם אנחנו מזהים חיות בצורה אינסטינקטיבית, מפרידים דומם ממה שאינו. אבל כשאנחנו פונים למדע, נראה שהתשובה מורכבת יותר. המדע אינו יכול להסביר לי מה הם חיים, אבל הוא יכול להצביע לי על התסמינים. פעילות מטבולית, קיום תאי, סדר, ארגון, אבולוציה ועוד. כלומר, מראייה מדעית לא ניתן להגדיר חיים, וגם לא מוות באותו אופן, כי מוות הוא ניגוד לחיים, אלא רק להצביע על התרחשותם או קיומם בחדר. אך לא כל צורות החיים נונות על אותן הגדרות דואליות של מוות וחיים. וירוסים, לדוגמה, מוגדרים כסוג של חי דומם. הם אינם נונים על ההגדרות הבסיסיות של חיים, ומקיימים פונקציות של חיות רק במגע עם גוף מערך. סוג של זומבי מיקרוסקופי, אפשר להגיד. או ההידרה, חיית מים מתוקים טורפת, שכל חלק בגופה מסוגל לייצר הידרה חדשה. או במילים אחרות, אורגניזם שאינו מזדקן ופוטנציאלית חי לנצח. התערוכה חי היא ניסיון לבחון את שאלת החיות של דברים ביחס ליצירת האמנות. האם היצירה יכולה לחשב יצור חי? איכן היא ממוקמת על הספקטרום שבין חיים למוות? במבט ראשון, לא. כאשר אנחנו מתבוננים בפסל, המסקנה הבסיסית שלנו תהיה דומם. אך מה יקרה אם נשנה את ההגדרות של מים חיים? אחת התיאוריות שהמדע מציע במובן זה היא מורכבות. ככל שדבר מה אינו יותר מורכב, הוא מכיל בתוכו יותר קישורים פנימיים בין מערכות, כך גם הקרבה שלו אל מושג החיות. מפה מגיעות לדוגמה תיאוריות כמו תיאוריות הגאיה, ההנחה שהפלנטה כולה היא יצור חי, סופר אורגניזם, וזאת מאחר והיא מכילה בתוכה חיבורים פנימיים. התערוכה אותה אתם עומדים לראות היא למעשה תרגיל בדמיון. ניסיון לדמיין את אוסף המוזיאון, במקרה הזה אוסף המוזיאון של מוזיאון פתח תקווה לאומנות, כאורגניזם תרבותי חי. ישות בדיונית שמקיימת בחובה מערכת ביולוגית מסועפת, בכל איבר הוא חלק מגוף שלם. התערוכה מחולקת לחדרים, כאשר כל חדר הוא איבר בתוך התערוכה השלם, עם תפקוד, קצב, רמת אור וסאונד משלו. אבל בואו נלך רגע אחד אחורה. מהו בעצם אוסף אמנות? זוכרים את הארי פוטר החמישי? שהארי נכנס לתוך היכל הנבואות, חדר הכולל את כל הנבואות שאי פעם נכתבו בהיסטוריה האנושית? היו שם נבואות שהתגשמו, חלקן שלא התגשמו, חלקן שלעולם לא התגשמו. כך גם אוסף האמנות. אותו חלל תת-קרקעי שבו צפונות יצירות האמנות של המוזיאון. רעיונות מוקפאים בדמות עבודות. אבל מה קורה בעצם ליצירת האמנות מהרגע שחושפים אותה אל האור? לקורביזי אמר פעם, בתרגום חופשי, כל הצורות נועדו להיראות תחת השמש. כלומר, צורות מתקיימות רק כשהן במגע עם האור. האור הוא זה החושף אותן אל ממשות פיזית. הקשר הזה, שבין היצירה לבין ההתגלות הפיזית שלה, מהווה את המתודולוגיה עליה מבוססת כל התערוכה, שבנויה על מערכת מורכבת של אור וסאונד, המשתנים תמידית עם השוטטות בתערוכה. אחד מהמושגים שמלווים את התערוכה הוא הרעיון של מאובן חי, אורגניזם שמתקיים בזמן הווה, אבל משמר מורפולוגית את צורתם של מינים שקדמו לו ונכחדו. לדוגמה, הנאוטילוס, רכיכה תת-ימית שמאובנים שלה נמצאו מתקופת המזוזואיקון, או דרקון לקומדו, ששמר על צורתו יותר משלושה מיליון שנים. כלומר, במילים אחרות, אנחנו מדברים על צורת חיים בהווה, שמקיימת בחובה את עברה הגנטי. במבט חזרה לאוסף האמנות, האם ניתן לטעון שיצירת האמנות היא סוג של מאובן חי תרבותי, פיסה, רעיון או חוויה אנושית מן העבר, שהוגשמה בחומר ושרדה אל ההווה? דוגמה מעניינת לכך אפשר למצוא ביצירתה של דנה לוי, The Wake. לוי, שעוסקת רבות ברעיון של שימור וזיכרון, מצלמת באוסף זואולוגי של פרפרים, הקמים לתחייה מתוך קופסאות השימור שלהם ומתעופפים בחדר האוסף. זוהי יצירה יפהפייה העוסקת במתח שבין שימור וזיכרון של צורות חיים, ובמבט יותר רחב במיתולוגיה הנצחית של הלידה מחדש, שהפרפר הוא ארכיטיפ קלאסי בתוכה.
המקרה של אוסף האומנות של מוזיאון פתח תקווה הוא ייחודי מבחינת ההיסטוריה שלו. האוסף התחיל את דרכו כאוסף ההנצחה של יד לבנים, שעל גבו הוקם בשלב יותר מאוחר גם המוזיאון. היצירות שנאספו יהיו בעיקר יצירות שעסקו בהנצחה או עזבונות של משפחות נופלים שנתרמו על ידם. רק בשלב יותר מאוחר נוספו גם יצירות אמנות עכשוויות לאוסף. בית יד לבנים של פתח תקווה, שהוקם בשנות ה-50 והיה הראשון מסוגו בעולם, ביקש לכונן תפיסה חדשה של הנצחה, בו זיכרון למוות והנופלים מתקיים לצד מרכז קהילתי שמטרתו לשים דגש על המשכיות החיים. אותו מטען מיתולוגי, המתח שבין החיים למוות, הוא גם הנרטיב עליו מושתתת התערוכה. האפשרות של יצירות אמנות משכבות היסטוריות שונות של האוסף, לקום לתחייה ולייצר הקשרים חדשים ביניהם. כצרכני תרבות, אנחנו רוכשים הרגלי צפייה רבים בכניסה למוסד אמנות. הציפייה שתערוכה היא מנגנון צפייה נרטיבי, בו בכל רגע נתון יימסר לנו מידע על מה לראות ולאן לפנות. אנחנו לרוב מסובבים עם ברושור, או אפילו מכשיר אודיו שמסביר לנו על כל יצירה. אבל מה יקרה אם לתערוכה יש התנהגות משל עצמה, המנותקת ממערך הציפיות שלנו? אחד הדימויים שהובילו את המהלך העיצובי והרעיוני של התערוכה היה הרצון לייצר גוף חי, החושף ומסתיר את סחוב חלקיו. הרעיון הזה קיבל ממשות דרך מערכת תאורה שמחבה ומדליקה לסירוגין את העבודות השונות ומייצרת מדי כמה דקות חיבורים וקישורים חדשים. הגעתם אל החדר הפנימי ביותר של התערוכה, הגרעין. כמו בכל אורגניזם תאי, הגרעין הוא גם המקום שמשמר את זיכרון ה-DNA. היצירה שלפניכם היא של האמן האיטלקי צרפתי רודריגר ברנארד, שבשנת 2001, רגע לפני ההתקפות על בנייני התאומים במנהטן, יצר את היצירה הזאת. מה שאתם רואים זה למעשה הקלטה של רכשי הרחוב, אשר אומרו לי ידי פסקול שנצרב על גבי נייר הצילום. חוויה של רגע קולי שאומרה לזיכרון פיזי. הזיכרון הפיזי הזה, הנוכח ומתגשם דרך היצירות השונות בתערוכה, הוא גם עושה הפרדוקס המרכזי של אוסף האומנות ושימורו. מצד אחד, הרצון לשמר את יצירת האומנות במצבה האופטימלי, על מנת שתשרוד לדורות הבאים, ומצד שני, הרצון לחשוף את היצירה אל הקהל, רצון שעולה בכלייה מתמשכת של היצירה. דרך מעניינת להמחיש את אותו פרדוקס, אפשר למצוא בסצנה מתוך הסרט רומא של פליני, המופיע בתערוכה לצד המוצגים השונים. זוותה של חוקרים מוצאת מערה תת-קרקעית עם אוצרות מתקופת רומא עתיקה, שהשתמרו לאורך אלפי שנים ללא מגע יד אדם. אך עם כניסתם לחלל, הם מגלים לחרדתם שהיצירות השונות נתקלות בכניסת החמצן למערה, ונאלצים לצפות באוצר התרבותי נעלם לנגד עיניהם. The frescoes are disappearing. It's the air from outside. Miguel! The air is destroying the frescoes! Oh no! It's a tragedy. כלומר, יצירת האמנות נמצאת במתח המתמיד שבין הרצון לחשפה לבין אפשרות ההישרדות אל מול כוחות חיצוניים המאיימים לחלוטה. מדוע אם כך ישנם יצירות השורדות 2,000 שנה וכאלו שאינן שורדות כלל את מבחן הזמן? באחד מהסרטים האיקונים של סטיבן ספילברג, פארק היורה מ-1995,
מדענים מגלים שהם מסוגלים לאחר דינוזאורים דרך DNA קדום שנמצא בתוך חיתושים מאובנים. הפנטזיה הזו, בצורות חיים מן העבר פוגשות את ההווה, אינה מסתיימת במחוזותיהם של סרטי מדע בדיוני ומחקרי גנטיקה מתקדמים, אלא היא חלק מהותי מהרצון שלנו לדבר על ורסיות קדומות של המציאות הסובבת אותנו. מה קורה ליצירת האמנות מן העבר כאשר היא חוזרת להשתתף בהווה? וכיצד החזרה לחיים הזו משנה את הדרך בה אנחנו מבינים אותה? נראה שהשאלה המעניינת באמת היא לא כיצד מחיים דינוזאורים, אלא איך יראו החיים לצד דינוזאורים המהלכים לצידנו באור היום. תודה שהקשבתם, ונתראה בתערוכה.